שחקנים שהיו רדומים, נראו שחקנים שלא מעניין אותם המשחק הזה, פתאום מקבלים אוויר, פתאום מקבלים חשק, פתאום שומעים את האוהדים של ביתר שרים. הם שרים גם בבתים, אתה לא שומע פשוט. מאזור כזה העיר אני שומע את השאלה. אני לא אתפלא אם במחצית השנייה... זה הדקות שביתר שיחקה במערך הזה, שהדברים האלה מאורגנים מספיק. זה יכול ללכת, אבל צריך לתרגל. 0-0 על המגרש, אבל אווירה יוצאת מן הכלל ביציעים. הרבה בזכות אוהדי ביתר ירושלים שהתעוררו, והם מקבלים את הקונטרה מהאוהדים הרבים של הפועל באר שבע. אנחנו מאוד אוהבים את זה. אווירה כזאת, נהדרת, צבעונית. עכשיו רק צריך איזה כמה גולים על המגרש והכל יהיה בסדר. טוב, כפי שזה נראה עכשיו, אלי כהן הבין שיש לו נחיתות מספרית במרכז המגרש והסיט את אלון כהן.